השיר מוקדש ליעקב איפרגן. חבר, קוראים לו איפרגן. הוא תמיד הולך על ילדות בגן. ושהוא שיכור מתחילו לסמס, ואז בסטטוס הסרט וקפה נמס. יש לנו חבר, קוראים לו יעקב מזור. הוא תמיד חשב שאת הבנות יכול לבחור, אבל הוא שכח את בעיית הדחור, שמה שלא יברח עליו לא יגרום לו לעבור. ליעקב יש כפיו מרובעים, ואת החיים של האמנים נעליו תמיד ספוגות בנקרעים. הוא חושב אותו ארטיסט, כמו שבסרטים יעקב ואיתי הולכים להם לים, ותמיד ביום שישי הם מזמינים את חברם אדם. ואז בבית הם לא רואים שדיים. זה מסיבת קרעים. איתי נרדם. ואז שאיתי נרדם אתה מוכר לו...